Zadig original. Bame, que vodo ausek. Ani? Ani, yesh li... Haya li gam... מה זאת אומרת, במה הוא עושה, כבוד הרב? הוא עוסק בתורה, כמו שכתוב, והגית בו אלף לילה ולילה. לילה. זה טוב, זה טוב. אבל מה בקשר ליום? הלא צריך להתפרנס ממשהו, לא? כמו שנאמר, אם אין קמח, אין תורה. איזה קמח, כבוד הרב? הוא לא עובד במאפייה. הוא עוסק בגויאבות, מישמיש, ירקות, פירות. פירות זה טוב. ארץ ישראל נשתבחה בפירותיה. כמו שנאמר, ארץ זבת. ימשיך, כבודו. ארץ זבת. ימשיך, כבודו. ארץ זבת. ימשיך, כבודו. חלב ודבש. הנה הכיבוד הגיע. בבקשה, זאת אשתי כרמלה שתחיה. באמת, עד 120? עד 120. רפואה שלמה. תודה רבה. ואלה הם ידידיי, זהו השטחן חנוכה מירושלים שסיפרתי לך עליו, וזהו הבחור עזריאל. נעים מאוד. וזאת ביתי יונה. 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 לחדרך. התכבדו, התכבדו, אלה הם תסיסות חמות וטריות, מעשה ידי ביתי להתפאר. בואי לה, תן את הלחם, תן את הלחם. הוא ערבי, איזה קציצה. יבודו שכח לברך. לברך את מי? את המזון שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. אני כבר בירכתי. זה הוא ששכח לברך. מה זה חכם חנוכה? כבודו שכח לברך? אמן. אמן, כן. רואה כבוד הרב, באמת, כל אמן שלו זה סוכר. צדיק. אם בצדיקין עסקינן, אולי יאמר לי, אדוני, מי הם עשרת הצדיקים שהובטח להם עוד בחיים להיכנס לגן עדן? מה עוד בחייהם נכנסו ככה חופשי? בחייהם הובטח להם. זה הוא יודע. אהו. יאמר נא לי, מי הם עשרת הצדיקים? יש לו תיאבון גדול לחתן שלך, אה? מה אומר ומה אדבר, כבוד הרב, באמת, מרוב לימוד תורה הוא שוכח לאכול. הוא רואה קציצה נדלת עליה. שלום.